ברוכים הבאים למשחק מילים, אני שחר, פרק בפורמט טיפה אחר, משהו חדש שאנחנו מנסים, מכיוון שהפרקים הארוכים יותר עם המחקר הגדול שאנחנו עושים, דורשים גם הרבה זמן תכנון וגם יחסית הרבה זמן בביצוע, אנחנו לא מצליחים לעשות אותם כל שבוע, אז כדי לסגור את הפער שיהיה לנו ככה בשאיפה כל שבוע פרק, נעשה את הפרקים האלה בפורמט קצר יותר שנקרא להם הגיגים, שזה פרקים שונים מהפרקים המלאים. הפרקים האלה יהיה אולי קצת יותר קל להזין להם ולחלוק אותם, יותר סאונד בייטים קצת יותר קצרים. אז ניסיון ראשון, נראה איך זה יצא. אני חייב להתוודות שאת הנושא של הפרק הזה תכננתי הרבה מראש, ומה שקרה ביומיים האחרונים זה באמת רק מקרה, והנושא של הפרק הוא מה כיפת ברזל לימדה אותי על הבאות. אז הרלוונטיות של הפרק עלתה מעל המצופה, אבל אני חושב ש אי אפשר לשמוע אותו כמעניין בלי קשר לתזמון. דבר אחרון, ציוד הקלטה חדש בדרך, אז אל תגידו נואש. אז אני מקווה שתהנו וקדימה, זה הזמן לשחק את המשחק. אז אני אבא לילד צעיר, חמוד, קרוב אצלכם, רק הראשון, כן, יופי, אז יש לי ילד קטן וחמוד, ואני מכיר לחלוטין בעובדה שצריך הגנות. מה זאת אומרת? הדברים החשובים באמת, או הדברים האסטרטגיים אני אקרא לזה, אז כן, צריך הגנה וצריך הגנה טובה. לדוגמה, שקע חשמלי, צריך הגנה. אי אפשר שילד ישחק עם השקע. המרפסת, שלא יתפס על המעקה, צריך איזושהי הגנה. הקיריים, אסור שהוא יתעסק בזה, והתנור. כן, יש דברים שחד משמעי צריך לשים איזושהי הגנה מפני הילד, שהוא לא ישחק בעודו תינוק סקרן. ילך ויגע בלכל ועשה לעצמו נזק, שהרבה פעמים הוא גם נזק בלתי הפיך. אז כן, אני מכיר בחשיבותה של הגנה, ולשים אמצעים שיחסמו אותו מלהגיע, מלהיכנס למטבח, או אמצעים שיחסמו אותו מלהגיע למרפסת ולטפס למעקה. אז זה חשוב כשמדובר במשהו אסטרטגי. אבל כשמדובר בדברים שהם לא אסטרטגיים, שהם יותר נוחיות, ואני אתן מיד דוגמה, אז זה טעות לשים הגנה. כי אז הילד מפתח הרגלים של, אוקיי, רק מה שאני מגיע אליו מותר, מה שאני לא מגיע אליו אסור. אני אתן כמה דוגמאות. יש לנו מיכל בריטה כזה על הדלפק במטבח, והוא יכול להפעיל את הברז ולשפוך מים על הרצפה. אז שטוב, זה אותו שנזיז את המיכל מים, ואז הוא לא יוכל להגיע, או שנלמד אותו שאסור לו לעשות את זה. דוגמה נוספת, הוא אוהב לטפס על הספה ולהתגלגל מהמשען של הספה, להתגלגל למטה. אז אפשר להזיז את הספה לחלוטין, או שאפשר ללמד אותו שאסור לטפס על הספה. דוגמאות אחרות, הן המנעול של הדלת, הוא אוהב לפתוח את הדלת ולצאת לרוץ במסדרון והכל. כל הדברים האלה, אין לזה קצה הרי. ילד הוא סקרן ופעיל ורוצה לעשות ולנסות, והוא בוחן גבולות. ואם כל הזמן התגובה תהיה בלהעלים לו את האופציה, כלומר, לנעול את הדלת, להזיז את המיכל מים, להזיז את הספה או לחסום אותו מלעלות את הספה, אז בעצם החינוך הוא מה שאתה לא יכול לעשות, אז אתה לא יכול לעשות, אבל כל השאר, קדימה, תבחן את הגבולות. בעיניי זה צריך להיות הפוך. צריכים להיות לו גלויים הדברים האלה שאני אולי לא רוצה שהוא יעשה, אבל אני צריך להבהיר לו. וזה לא נכון, את זה אסור לו לעשות. ואחרי פעם, פעמיים, ואחרי גם, כן, בכי של הילד הקטן והחמוד, אז הוא מבין, הוא ממש מבין שזה אסור. וגם אם הוא ינסה שוב לבחון את הגבולות, אז הוא יעשה את זה תוך מבט ממזרי לכיוון אבא, וזה, ואבא ייתן לו מבט חזרה, והוא לא יעשה את זה. אז הדרך בדברים האלה שהם לא סופר מסוכנים, היא באמת לשים גבולות אחרים, ולא על ידי
הסרת הבעיה כביכול, הסתרת הבעיה. אז יופי, ועכשיו המטאפורה מביאה אותי לכיפת ברזל. כיפת ברזל היא חד משמעית משהו שצריך ברמה אסטרטגית, כלומר, לזה היא נבנתה, כשיש מלחמה גדולה, כשמטחי טילים כבדים נורים לעבר יישובי ישראל, אז חד משמעית צריך אותה, היא שומרת על חיים, מגנה על חיים, מנהלת, מאפשרת לנו להמשיך רצף התקפי, בלי שיפגעו בסיסים, בלי שיפגעו אזרחים, חוסכת לנו הרבה מאוד כסף בקטע הזה, חד משמעית נכס והישג מטורף, כיפת ברזל, אי אפשר לקחת ממנה שום דבר בקטע הזה. אבל, בדברים שהם לא אסטרטגיים, מה שנקרא המחל בריטה על הדלפק במטבח, בעולם הביטחוני, טפטופי הירי, כיפת ברזל הופכת לבעיה. הופכת לסוג של בעיה טקטית אסטרטגית, אני קצת קשה לשים את האצבע, אבל כנראה שזו בעיה אסטרטגית, כי מה קורה? אותו ילד קטן, שהוא ארגון מרצחים, אומר, טוב, אני יכול להמשיך לראות, אני יכול להמשיך לנסות את השטויות שלי, וכל עוד הם ממשיכים לחסום אותי, ומסתירים ממני כאילו את ההישג, אני יכול להמשיך לעשות את זה. אני יכול להמשיך לטפטף ירי לכיוון יישובי הרטף, ומיירטים לי את הרקטות, והנזק הגדול לא קורה, ואני ממשיך. זה קורה אל מול יישובי הרטף עזה, זה קורה גם אחת לכמה חודשים בשנתיים האחרונות, או בשנה האחרונה, זה קורה גם ליישובים יותר רחוקים וליישובי המרכז. לא שזה משנה. אבל בעצם אנחנו מאפשרים לארגון חמאס או לג'יהאד האסלאמי או כל ארגון מרצחים אנטישמי כזה, שאנחנו מאפשרים לו בעצם עם ההגנה הזאת שלנו, אנחנו מרחיקים את מסתירים את הבעיה ואומרים לו תעשה כל עוד תשחק במה שמותר לך, ולראות על כיפת ברזל זה משהו שכאילו מותר לו כי אין לו נפגעים. ואנחנו מחכים למקרה הנורא מכל שבו אותו טיל יחדור את כיפת ברזל ויפגע באיזה גן ילדים, רק אז אנחנו נפעיל את הנו-נו-נו הגדול הזה שאנחנו יכולים לעשות אם אני ממשיך את המטאפורה הזאת מהברות והילד הקטן. בעצם, כיפת ברזל בשוטף, או בדברים שהם לא אסטרטגיים, היא כשל אסטרטגי, היא פוגעת בכל תפיסת הביטחון וההרתעה, מאפשרת לייצר איזשהו מאזן שבו כל עוד הירי יורט אז לא קרה כלום, ובעצם אני מזכיר, מה זה אומר שהירי יורץ? זה אומר שכולם עצרו, רצו למקלטים, הילדים עדיין מפחדים וקיבלו טראומה, וגם המבוגרים, לא רק הילדים. וכמובן שזה משבש את שגרת העבודה, הוא יכול לשבש את הטיסות לישראל, כמו שקרה כבר בצוק איתן, ואת האירוויזיון, לא עלינו, זה משבש את האירוויזיון. אגב, אני ציני לגבי זה, שיבוש האירוויזיון. אבל זה באמת תהיה סוג של פגיעה אסטרטגית, חד משמעית לא אכפת לי מזה יותר מחיי אדם, כן? אבל זה בעצם ארגון טרור מכפיף מדינה ריבונית למהותו, בעצם מבטל אירוע בינלאומי במדינה הריבונית, אם יבוטל אירוויזיון זה יהיה כשל מאוד גדול. אז זה הכל נובע בצורה כזאת או אחרת מהמאזן הזה שנוצר אל מול כיפת ברזל, אפשר לראות. ואם לא הייתה כיפת ברזל, המתח הזה של מאות טילים, הוא כבר מזמן היה כזו ספלי, כבר מזמן היה שובר את כל הכלים, הם בכלל לא היו מעיזים להגיע לזה, או בוא נגיד, שאם הם היו מגיעים לזה, זה היה תוך כבר לחימה אינטנסיבית יותר, והיה שם, היה כבר דברים אחרים שעל הפרק. עכשיו יגידו, המקטרגים יגידו, בסדר, זה מונע מאיתנו להיכנס למלחמה. אני מבין את זה, אני רק אומר שזה מונע מאיתנו גם לפתור את הבעיה. אנחנו נשאר לנצח אם לא נפעל, הרי אם לא נעשה פעולה אמיתית, אנחנו נשאר לנצח עם המאזן הזה שבו הם מטפטפים ואנחנו מיירטים. זה פשוט לא פתרון אסטרטגי לדבר הזה, זה כשל אסטרטגי. הכשל של המשך טפטוף ולהחזיק את המדינה הזאת, סליחו לי, להחזיק אותה בביצים כבת ערובה, והאירוויזיון שכל כך חלקכם רציתם ודיברתם עליו, סליחו לי, זיינתם את המוח עליו שנה, אז עכשיו אנחנו קובעים אם הוא יהיה או לא.
זה המשמעות, זו המשמעות של כיפת ברזל ברמה השוטפת בשגרת החיים. זהו, ואני בהחלט מקשר את זה להורות, אצלי הבן שלי, הדברים האלה שהם השוטף, לא נחסמים בפניו, לא נחסמים בפניו פיזית, אלא רק על ידי האיסור המפורש שלי. וזה בהתחלה עבודה יותר קשה, אבל תאמינו לי שאחרי זה זה יותר קל. לפחות מניסיוני, אולי הילד שלי הוא מיוחד. זהו, עכשיו בנימה קצת אחרת, אני מסתכל מרחוק על כל מה שקורה בישראל עכשיו, ועל ימי קרב האלה, ואני ממש, ממש קשה לראות את זה מרחוק, אני... המחשבות שלי עם תושבי ישראל שנמצאים באמת תחת אש, וזה מתסכל. אני לא מתיימר להיות בעל הפתרונות, ממש לא. אני חושב שמי שטוען שיש לו פתרון קסם, אז הוא או שרלטן או לא חשב על זה מספיק. זה בעיה מסובכת. אני כן רוצה להגיד משהו שבכל זאת צריך לחשוב קצת אולי אחרת, קצת תחבולה. אני מדבר אפילו ברמה הצבאית, בסדר? אני סתם נותן פתרון אחד, דבר אחד ששווה לחשוב עליו, אני לא שמעתי אותו מדובר בשום מקום, וזה דוגמה לדברים שאפשר אולי, כן, לבוא מחוץ לקופסה וקצת לתרום לסיפור הזה. זה דוגמה, לתת מכה לקו פילדלפי, לגבול בין מצרים לרצועת עזה, כל התצפיות של חמאס שם, כל העמדות של חמאס שם, כולן ליפול, להיכנס עם דינאנים ובולדוזרים, ולהשטיח את כל הגדר שם, שמי שרוצה שיעבור למצרים, סיסי יקפוץ ויגיד שזה, נגיד לו סיסי תירגע, כי אחרת אנחנו נפקיר אותך לדאש, לגורלך. אז יש לנו מינוף מול מצרים, יש לנו את היכולת לפגוע בנקודה רגישה כזאת לחמאס, אני לא יודע אם זה יעזור, אם זה טוב, אני ברור שאין לי את כל המידע, אבל אני סתם נותן זה כדוגמה, כאיזשהו טיזר לדברים שאפשר לעשות קצת אחרת מאשר עוד פעם להפציץ דיונות, או אולי אפילו עוד פעם להפציץ בתים, וגם אם זה בתים של מפקדים. לחשוב טיפה אחרת. כן, מתסכל. אז זהו, זה היה הגיג להפעם, אני מקווה שמצאתם את זה בעל ערך. תעקבו אחרינו בטוויטר, יוטיוב, באימייל, תכתבו לנו הערות. עד הפעם הבאה, תודה. I'm just playing the game.